בגלל שאת כאילו אוהבת את המתנה מהממת. אוי אלוהים, זה כזה קול. בואי נלך. תהי חברה שלנו, חברה שלנו לנצח. תהי חברה שלנו, חברה שלנו לנצח. כי תראי, אם תהי חברה לנצח, אז תהי, זה כזה קול ואמיתי. תהי חברה ואז תראי, ונהיה, את יודעת חברות, ואני אהיה שלישית, חברה הכי טובה שלכן. תהי חברה שלנו, חברה שלנו לנצח. תהי חברה שלנו, חברה שלנו לנצח. או אלוהים נוכל להיות החברות הכי טובות, זה כזה קול ואמיתי. תהי חברה ואז תראי, ונהיה, את יודעת חברות, ואני אהיה שלישית, חברות הכי טובות. רגע, זה יצא מהפה שלי.